שלום, ההרצאה שלי תעסוק בתפקידם של מנהיגים חינוכיים מחברה הערבית כסוכני חברות לקידום שילובם של תלמידים בחברה בלתי תואם או משלים. אני אציג את עצמי, אני רימה מבית הספר לחינוך במגמת מנהל מדיניות ומנהיגות בחינוך. קודם אני רוצה להודות למרכז לחקר הרב תרבותיות ומגוון על התרומה לביצוע המחקר. חשוב גם לציין שזה מחקר ראשוני, והוא חלק ממחקר רחב על מנהיגות למען החברה, בשיתוף עם עוד חוקרים, פרופסור חן שכטר מאוניברסיטת בר אילן. אז המחקר שאציג היום הוא מתעסק יותר בשאלה עד כמה התפקיד של מנהיגים חינוכיים מהחברה הערבית כסוכני חברות, סוכני סוציאליזציה לקידום שילובם והשתלבותם של תלמידים בחברה, עד כמה התפקיד הזה תואם, משלים ובלתי תואם. אני אתן ככה קצת הקדמה ורקע תיאורטי על הנושא. בעיקר אני אתחיל בתפקיד מנהלי בתי ספר, עד כמה הם משפיעים על קידום הלמידה וההישגים של התלמידים, על טיפוח ערכים אצל התלמידים, קידום היצירתיות אצל התלמידים, וגם מנהלי בתי ספר מובילים את כל הצוות החינוכי לקידום ההתפתחות הרגשית של התלמידים, וגם בסיוע לתלמידים העוברים חוויות טראומטיות בסביבה שלהם. אחד המחקרים טוענים שאחד הגורמים לכך שמנהלי בתי ספר מקדמים את התלמידים הוא דרך פיתוח שותפות עם קהילת בית הספר, ובעיקר שותפות עם ההורים, כי ההורים הם חלק מרכזי מהעשייה החינוכית של בית הספר. מנהיגים הם גם חלק מהקהילה של בית הספר, הם גם סוכנים של חברתיים, והם גם סוכני סוציאליזציה המקדמים את תהליכי הסוציאליזציה של התלמידים שלהם בתוך בית הספר, וזה אם זה על ידי עיצוב ערכים וטיפוח ערכים שהם מעבירים את זה לתלמידים, אם זה גם על ידי קידום הניעות והשילוב שלהם, שילוב של התלמידים בחברת בית הספר וגם בחברה בכלל. בדרך כלל המחקר על כל העניין של השילוב וההשתלבות והניעות החברתית של התלמידים התמקד יותר באסטרטגיות שמנהלי בתי ספר נקטו בהם על מנת לקדם את הניעות של התלמידים והאינטגרציה שלהם, אם זה בחברת בית הספר או בחברה הכללית. הם גם התמקדו בעניין גם שילוב והשתלבות ובהצלחת תלמידים בעניין הלימודי והחברתי. הם התמקדו יותר בעיקר באסטרטגיות כמו העצמת תלמידים, קידום ההישגים של התלמידים ופיתוח יכולותיהם של התלמידים, כמובן כמו שאמרתי קודם, שיתוף עם קהילת בית הספר ואימוץ סגנון של מנהיגות למען צדק חברתי. והמחקר הזה התמקד יותר בבתי ספר שהם בתי ספר עם מגוון אתני ותרבותי, יותר של התמקדות של תלמידים שהם תלמידים של הורים פליטים או הורים מהגרים או קבוצות שהם בשוליים. כאשר קבוצות אלו צריכות להשתלב במבנה החברתי של החברה הדומיננטית וגם בתוך חברת בית הספר שהם נמצאים בה. אבל המחקר על תפקיד מנהלי בתי ספר ועל הפרקטיקות העיקריות של מנהלי בתי ספר או מנהלות בתי ספר שהן מאפשרות אינטגרציה של תלמידים, ובמיוחד בהקשר של מיעוט שהוא לא נטמע, שאין את האסימילציה, בקונטקסט של גם חינוך שהוא מופרד, יש סגרגציה גם בחינוך, זה לא נחקר. לפי כך, בהסתכלות על המיעוט הערבי בישראל, שהוא מיעוט שנחשב למיעוט לא נטמע, וגם יש סגרגציה בחינוך, המחקר המוצע יבחן נקודת מבט חדשה של מנהיגות חינוכית, תוך התמקדות על תפקידי מנהלי בתי ספר ומנהלות בתי ספר כסוכני סוציאליזציה עבור החברה שלהם. לפיכך מטרת המחקר התעסק והתמקד בתפיסותיהם של מנהלי בתי ספר, כמובן מהחברה הערבית, באשר לתפקידם כסוכני חברות
בחברה שלהם, ויבדוק כיצד מנהלים אלו מובילים תהליכים פנים ארגוניים וחוץ ארגוניים לבית הספר, במטרה לקדם את שילובו של התלמיד בחברה. וכאן הכוונה לחברה, חברת בית הספר, החברה הערבית, וגם החברה הישראלית, כי מנהלי בתי ספר בחברה הערבית, התלמיד בתוך בית הספר בחברה הערבית, ההשתלבות שלו היא בתוך בית הספר, גם בחברה הערבית, וגם הם חלק מהחברה הישראלית. אז מנהלי בתי ספר יש להם תפקיד מורכב כאן. והמטרה השנייה, השאלה המרכזית, האם התפקיד שלהם הוא תואם לחברה, משלים לחברה, עונה על צורכי החברה, או בלתי תואם בכלל. אני אתן ככה קצת רקע על מנהיגות חינוכית בחברה הערבית בישראל. בדרך כלל מנהלי ומנהלות בתי ספר בחברה הערבית מתמודדים עם אתגרים רבים. הם עובדים בסביבה מורכבת, בנוסף לסביבה המשתנה בסביבתם כמנהלי בתי ספר, אלא גם הם עובדים בסביבה מורכבת שמקורה תרבותי, חברתי וגם פוליטי. מצד אחד, החברה הערבית מוגדרת כחברה קולקטיביסטית, חברה במעבר ממסורתיות למודרניות, מאופיינת ב-power distance גבוה, מרחק כוח גבוה, ויש בה יש בה גם תרבויות משני, כמו התרבות משני, כמו הבדואים למשל, ועלייה במגמת הדתיות. מצד אחד, מנהלי בתי ספר הם סוכני חברות של החברה שלהם, ומצד שני, הם גם סוכנים של מערכת החינוך הישראלית, שהיא מדגישה ערכים מודרניים ודמוקרטיים, וחילוניים כמובן. המורכבות השנייה בעבודת מנהלי בתי ספר היא קשורה ליותר שהם עובדים בקונטקסט פוליטי קצת שונים. יש קודם כל סגרגציה במערכת החינוך הערבית, ערבים לומדים בבתי ספר ערבים וגם המנהלים כולם מהחברה הערבית. יש אי שוויון במשאבים בבתי ספר בין שתי החברות, קביעת תוכניות הלימודים נקבעים על ידי משרד החינוך הישראלי. תלמידים צריכים יותר ללמוד שעות על ההיסטוריה, יותר שעות על ההיסטוריה של העם היהודי ופחות על הנרטיב הלאומי שלהם. אז הם מתמודדים עם כל המורכבויות האלו, בנוסף לעוד כל מיני אתגרים בסביבת העבודה שלהם, הקשורה לקהילה שלהם, לתרבות שלהם, לחברה סביבה. אוקיי. למרות כל המורכבויות אלו, אלא שבזמן האחרון עלה חשיבות הקשר בין בית הספר והחברה הערבית. לכמה סיבות. אחת מהסיבות האלו שהמודעות לגבי השכלה הגבוהה לדור הצעיר עלתה. ושנית, בגלל תופעת האלימות העומדת על סדר היום כבעיה אזרחית מרכזית, וגם מערערת על הסדר הציבורי ומאיימת גם על ביטחון התלמידים וגם על ביטחון החברה וחברים שנמצאים בחברה. לפי כך התעצם הקשר בין בית הספר והחברה. וכאן השאלה המרכזית, ומהן הפרקטיקות שנוקטים בהן מנהלי בתי הספר על מנת לקדם תלמידים המוכנים להשתלב בחברה הערבית וגם בחברה הישראלית. כמו שאמרתי קודם, האם התפקידים שלהם הוא תואם, בלתי תואם או משלים. גם חשיבות המחקר הזה שהוא גם פותח אפיקים חדשים לחקר מנהיגות למען החברה כמסגרת חדשה להתמודדות עם מורכבויות שמקורן גם תרבותי, פוליטי, חברתי וגם יכול לשמש כמודל עבור מיעוטים אחרים ברחבי העולם שנאלצים גם להתמודד עם קונפליקטים בין החברה שלהם לבין המדינה. אוקיי, עכשיו אני אציג את שיטת המחקר. מדובר במחקר איכותני. נערכו 15 ראיונות עם מנהלי ומנהלות בתי ספר תיכון, 3 מנהלות ו-12 מנהלים, ב4 מחוזות של משרד החינוך, מלבד מחוז ירושלים, מהדרום, מרכז, צפון וחיפה.
המחקר נערך בתקופה בין חודש מאי לספטמבר 2021. הדגימה, בחירת המנהלים נעשיתה על ידי שימוש ברשימת מנהלי שימוש ברשימה של בתי ספר על ידי אתר משרד חינוך, או על ידי שיטת כדור שלג, חבר מביא חבר, מנהלים גם עזרו בעניין הזה. כלי המחקר היה רעיון עומק חצי מובנה, ובחירת המנהלים דרך דגימה הטרוגנית. דגימה הטרוגנית שיש בה שונות. יש בדגימה עצמה היו נשים, גברים, שוני במידת הדתיות, אזורים גיאוגרפיים שונים. זאת אומרת, מנהלי בתי ספר היו גם אזורים גיאוגרפיים שונים. היו מכפר, מעיר, וגם מעיר מעורבות, מעיר שהיא מעורבת גם. ותק בניהול היה גם שונה בין המנהלים, וכמובן במחוזות שונים. אני אתן ככה דוגמה לשאלות הרעיון. למשל, איך אתה תופס את המושג תלמיד המוכן להשתלב בחברה, ביחס לחברה הערבית ובכלל לחברה הישראלית? מבעלי העניין הוא המרכזי שיתרום ביחד עם בית הספר לשילובו של התלמיד בחברה, ותאר את התהליכים הפנימיים בבית הספר שנועדו לשלב את התלמידים בחברה. כמובן זה חלק משאלות הרעיון, וזה היה גם רעיון חצי מובנה. ניתוח התוכן, ניתוח הנתונים נעשה על ידי ניתוח תוכן, ועלו כל מיני תמות. אני אציג את התמות שעלו ברעיונות ואסביר כל תמה בנפרד. קודם כל עלה הנושא של חיזוק הנרטיב הלאומי כחברת מיעוט, תוכניות לימודים מותאמות חברה, קידום הצלחה אקדמית חברתית ובניית סביבה בית ספרית מכילה, פעילויות שמטרתן הקניית ערכים ומיומנויות, חיזוק הקשר בין בית הספר והקהילה, גישור בין שתי החברות ואתגרים וקשיים. אלו התמות שעלו בנתוח הרעיונות. עכשיו אני אסביר כל תמה. אוקיי, התמה הראשונה התייחסה ליותר בעניין חיזוק הזהות, חיזוק הנרטיב הלאומי כחברת מיעוט. מנהלים צריכים להיות יותר עם תחושת שייכות לאומית, יותר צריך לחזק את הנרטיב הפלסטיני בזהות התלמידים, וכמובן הדגשת הנרטיב הלאומי תוך כדי למידה. היכרות ופעליות עם כל תרבויות משנה בחברה הערבית ובכל הארץ, ולספר על הזהות והנרטיב דרך סיפורים אישיים מאנשים שהם מהחברה, ובמיוחד אנשים שהם מבוגרים. מנהלים גם הדגישו בעניין הזהות את השלמת הפאזל בתוך החברה. זאת אומרת, הרבה תלמידים שהם נמצאים, למשל, אם אני אתן דוגמה, תלמידים שהם נמצאים בדרום, למשל, הם לא מכירים את התלמידים שהם נמצאים בצפון. יש גם סגרגציה ויש גם שונות בתוך החברה הערבית עצמה, שצריך גם לגשר על השונות הזו ועל הסגרגציה בתוך החברה הערבית עצמה. אז אני אקרא קצת מהרעיונות של המנהלים. מנהל א', צריך לחזק את הזהות שלנו, הערכים שלנו, התרבות, המסורת, על מנת שיוכלו תלמידים לתרום לחברה שלהם. צריך לחזק את הזהות דרך הנרטיב שלנו. אפשר לעשות זהות דרך הוראת שפה ערבית. מנהל בית, מנהל אחר, וגם מתייחסו לשונות הדייברסיטי בתוך החברה הערבית. צר לי להגיד שתלמידים שלנו פחות מודעים לקבוצות אחרות בחברה שלנו. את זה יקדם בתוכנית לשנה הבאה. אנחנו עושים פעילויות עם החברה היהודית, ושכחנו את שאר הקבוצות המרכיבות את החברה שלנו. זאת אומרת, גם בעניין כחברה אחת, הם יותר הדגישו את העניין של השלמת הפאזל בתוך החברה הערבית עצמה. זאת אומרת, תלמידים גם צריכים יותר להכיר את השונה בתוך החברה עצמה, להכיר את האחרים בתוך החברה עצמה, בנוסף לכך לחזק את הזהות שלהם כמיעוט, כחברה, כמיעוט ערבי, פלסטין במדינת ישראל, כחברה אחת. אוקיי, התמה השנייה התייחסה לתוכניות לימודים מותאמות חברה. זאת אומרת, מנהלים הדגישו שבתוך תוכניות הלימודים צריכה להיות התייחסות לתכנים הקשורים לחברה. תכנים שיענו על צרכי החברה ותכנים שיתייחסו לכל מיני סוגיות שהם
שהן מקשורות לחברה, כמו למשל סוגיית אלימות, ותלמידים צריכים להיות חשופים לזה. אז אחד, מנהלים צריכים להיות מודעים לצורכי התלמידים ולצורכי החברה. צריך פיתוח תוכניות חדשות בבית הספר המתאימות לסדר היום החברתי, שהמטרה שלהם גם להעמיק את הידע התרבותי והחברתי ולחזק את תחושת הביטחון העצמי ואת המסוגלות העצמית של התלמידים, כמובן למקסם את יכולת הלמידה של התלמידים. אני אקרא חלק מהקטעים המילים של המנהלים בראיון. מנהל פה, הכנסתי שינוי בתוכנית הלימודים. ביקשתי ממשרד החינוך שיכירו בעוד יחידה באזרחות, שהיא חברה אזרחית, שהיא במסגרת השכלה כללית. מנהלים צריכים להיות משפיעים, לשנות. אם אני לא משפיע, אז מה זה שווה? ביקשתי שיכירו בעוד יחידת לימוד של חברה אזרחית. המטרה, לעשות שינוי בתוכניות לימודים גם. אז ראיתי שבתחום הזה יצאנו מתוכנית הלימודים הרשמית שהייתה יבשה, ועברנו בכלל למחקר מדעי, שזו מטרה ראשונה לבית הספר, והמטרה השנייה הייתה ביקורת על החברה שלנו. התלמיד בוחן וחוקר מקרים מהעולם ומהתרבות והחברה שלו, לומד להיות ביקורתי על מנת שידע איך לשנות. יש פרויקט סופי, תלמידים עובדים בקבוצות בפרויקט, איך הם רוכשים מיומניות שונות, ובסוף חייבים להציג את זה. בצורה זו, התלמיד לומד דרך תיאוריה ופרקטיקה. תלמידים ביקרו בהרבה מקומות בחברה הערבית, וגם אלה שלא מוכרים להם. אז כאן מודגש יותר את העניין של תוכניות לימודים ומותאמות חברה. זאת אומרת, עונות על הצרכים של החברה הערבית. התמה השלישית התייחסה לקידום הצלחה אקדמית, חברתית ובניית סביבה בית ספרית מכילה, וממד זה היה מאוד חשוב למנהלי בתי ספר, ואני גם הזכרתי את זה בהתחלה, שהמודעות גברה בחברה הערבית לחשיבות ההשכלה הגבוהה לדור הצעיר, כחלק ממוביליות חברתית ואינטגרציה בתוך החברה. אז בתוך קידום הצלחה אקדמית, חברתית ובניית סביבה בית ספרית מכילה, עלו כל מיני קטגוריות. אחד, קידום תהליכי למידה והוראה בית ספרית, היה מאוד חשוב לקדם את כל העניין של הלמידה והוראה בתוך בית הספר. חיזוק הוראת שפות זרות, מנהלי בתי ספר הדגישו מאוד את העניין של אוריינות של השפה העברית וגם השפה האנגלית, והיה חשוב להם לקדם את השפה העברית והשפה האנגלית בתוך בית הספר, ולא רק לקבל 100 בציוני הבגרות, אלא גם שהתלמידים ידעו להשתמש בשפה, זאת אומרת לדבר את שתי השפות האלו, כי זה מאוד חשוב גם בעניין האינטגרציה שלהם בחברה. וחלק ממנהלי בתי ספר הכניסו תוכניות לשפה עברית ואנגלית מדוברת. זאת אומרת, שתלמידים ירכשו את השפה וידעו גם להשתמש בשפה בשיחה רגילה. 3. גיוס צוות בית הספר ובעלי עניין רלוונטיים לקידום ההישגים של תלמידים. כמובן, כל צוות בית הספר היה מגובש למען התלמידים. פיתוח מקצועי של מורים והעצמת הצוות גם, כי גם מורים חלק הם בעלי עניין מרכזי, וגם בעלי עניין מרכזיים היו המחנכים והמחנכות גם של התלמידים. יותר הדגישו את עניין שוויון הזדמנויות בין תלמידים. לכל תלמיד מגיעה הזכות ללימוד. ולמידה איכותית, הגוונה מקצועית ולימודית, בניית אקלים תומך ומכיל בבית הספר, העצמה חברתית אישית ולימודית לכל תלמיד, כמובן פדגוגיה ולמידה משמעותית, והתאמת בית הספר לסביבה המשתנה, כמובן כל העניין של התקשוב, הטכנולוגיה, על מנת שיתאימו את בית הספר והתלמידים גם ירכשו את מיומנויות ה-21. אז אני אקרא חלק מהמשפטים של המנהלים. הכוונה לתעסוקה, במיוחד בתי ספר אורט או עמל, מציעים עוד כיתות לימוד על מנת שיהיה להם מקצוע, שיהיה לתלמידים. גיוס כל המשאבים הבית ספריים למען התלמיד.
קידום יזמות וחדשנות, כמו למשל כיתת מכוננים, פתיחת כיתות חדשות על מנת שיתאים לרמות תלמידים. שוויון הזדמנויות וצדק חברתי לכל התלמידים בכיתה, גם בעלי צרכים מיוחדים וגם המכוננים וגם שאר התלמידים. צריך להשקיע במורים מבחינה חברתית ואישית. להגיע להישגים על פי המטרות שנקבעו לתלמיד מלכתחילה, רק בשיתוף עם כל בעלי העניין האחרים. למשל, אגב שחר נחשב לבעל עניין, וכאן גם מודגש העניין של גיוס בעלי עניין מרכזיים לטובת התלמיד. לקדם פרויקטים שמונעים נשירה, לתת לתלמידים להשתתף בתחרויות, העלאת אחוז הציונים לכל תלמיד, ועבודה באופן אישי עם כל תלמיד. ללמד את התלמידים לבקש את הזכויות שלהם גם. זאת אומרת, גם נכנס הפן הבין אישי החברתי של התלמידים, כמובן תמיכה מנהל דלת, תמיכה והחלה לתלמידים שבסיכון. שיחת מחנך בבוקר, גיוס מורים לקידום תהליכים בית ספריים, גיוס צוות, בניית אקלים בית ספרי מיטבי, מכיל, מקשיב ותומך. אוקיי, התמה הרביעית התייחסה יותר לפעילויות שמטרתן הקניית ערכים ומיומניות. בלט את העניין של הקניית ערכים המתאימים תרבותית וחברתית, כל העניין של הקניית הערכים הקשורים לחברה הערבית. פעילויות המערערות על המסורת ומתאימות לסביבה המשתנה. הקניית מיומניות ופעילויות של מעורבות חברתית בקהילה. מעורבות שכם בבית הספר על מנת להעביר ערכים חברתיים דתיים. העניין הזה בלט עד כמה צריך גם לגייס אנשים ובעלי עניין מרכזיים מהחברה הערבית, על מנת גם שירכשו את הערכים הקשורים דווקא לחברה הערבית, כמו למשל ערכים דתיים, ערכים חברתיים, גם כל העניין של כבוד לאחר, העניין של הדיאלוג, איך להתנהג כאזרח טוב ולהיות בן אדם קודם כל. מנהל א', לגשר בין הנלמד ליישום בבית הספר. למשל, לומדים באזרחות על דמוקרטיה, אז ליישם את זה בבית הספר, כגון בחירות דמוקרטיות בבית הספר. כל פעילות בית ספרית היא נחשבת לשינוי אצל תלמידים, מעבירים להם חינוך לחיים דרך כישורי חיים. כל העניין של חינוך לערכים והקניית הערכים והמיומנויות של התלמידים, זה גם היה מודגש בחזון הבית ספרי. כשאנחנו, מנהל שין, כשאנחנו מגבשים את החזון הבית ספרי, מלכתחילה אנחנו מדגישים את החינוך לערכים במקום הראשון. חובה לחנך על שייכות לקהילה, על ביקורתיות והבעת רגשות. אוקיי, עוד מנהלת אחרת, אני רוצה להכין בן אדם שיש לו חשיבה, דעות אישיות, מאמין במה שחושב ומוכן להגן על הדעות והמחשבות שלו, לספק לו את כל הכלים על מנת לתת לו את האפשרות להתמודד עם החיים, אם זה בחיים האקדמיים שלו או בשוק העבודה או בחיים החברתיים. אוקיי. בלט גם את העניין של חיזוק הקשר בין בית הספר והקהילה, וכאן גם בלט את העניין של ההורים, שותפות ההורים, וגם בלט את העניין של קהילת בית הספר, שהם עוד בעלי עניין מרכזיים שקשורים לקהילת בית הספר, כמו אנשי דת, סופרים, עוד אנשים שיכולים לתרום לבית הספר. אוקיי, בעניין של חיזוק קשר בין בית הספר והקהילה, מנהלים הדגישו שצריך לקדם את החוליה החסירה בין הורים לבית הספר, דרך שיתוף ההורים בכל העשייה החינוכית, וצריך לעשות את זה כמובן דרך בניית תהליך של אמון ושותפות עם ההורים. צריך גם להגביר, לעבוד עם ההורים על הגברת המודעות לגבי תלמיד שהוא אזרח טוב, וגם התייעצות עם הורים באופן מתמיד. הורים צריכים גם להיות שותפים בתכנון בבית הספר, וגם הדגישו את העניין עד גם חשוב שיהיה ועד הורים בבית הספר, כי היו כמה מנהלים שדווקא אצלם בבית הספר אין ועד הורים, והודגש בשיחה, הם הדגישו בריאיון שמאוד חשוב את העניין לגבש ועד הורים, שהתפקיד שלו זה לא רק להביא תרומות לבית הספר, אלא גם לעזור לבית הספר בתכנון
ובקידום העשייה החינוכית של התלמידים כאחד. אוקיי, מנהלים גם דיברו על כך שיש חוסר השתתפות של ההורים, היא גם מהווה גורם שמעכב את העשייה החינוכית של הבנים או הבנות שלהם. אוקיי, אז אני אקרא חלק מהתשובות והמילים של המנהלי בית הספר. אחת ההצלחות של בית הספר, אפס אלימות ועלייה בזכאות בציוני בגרות, כאשר בית הספר נחשב לממלכתי ותלמידים מגיעים אליו מאוכלוסיות הטרוגניות. באזור יש מלא בתי ספר פרטיים. היא שותפות הורים והקהילה כחלק מרכזי. מנהל בית, ההתקשרות עם ההורים היא בתדירות גבוהה. הטכנולוגיה גם עזרה בזה. המחנך, המחנכת שהוא בעל עניין מרכזי, הוא בקשר ישיר עם ההורים. אבל גם הצוות האחראי על התלמיד, בית הספר, כל הצוות הכיתה, יועצת, רכזים, מורים, עובדים ביחד לטובת התלמידים. אם התלמיד עם לקות למידה, אז המחנך והמורה ללקות למידה יוצרים קשר עם ההורים. אנחנו בונים את הקשר עם ההורים כבר מקליטת התלמיד לבית הספר. אנחנו לא מוותרים לכך שאין מגע וקשר בין הורי לבית הספר. בית הספר הוא גם בית להורי התלמידים. הם תמיד מוזמנים לתרום ולייעץ. אנחנו כצוות מקבלים בברכה כל תרומה והתייעצות. אוקיי, אז אני אמשיך בעוד משפטים של עוד מנהלים. הגיוס של ההורים חשוב מאוד, ובמיוחד כשיש בעיות בין משפחות חמולות, שעלול להשליך על בית הספר ולגרום לבעיות ואלימות. בקטע הזה הורים מגויסים, ובכדי למנוע בעיות בינם לבין תלמידים אחרים, הם גם עובדים ביחד עם בית הספר לקדם סובלנות וקבלה וקשרי חברות בין תלמידים אלה, בכדי שיהיו אזרחים טובים בחברה שלהם. העניין של המשפחות והחמולות זה גם חלק מהמורכבויות שמתמודד איתה מנהל בית הספר, שהיא קשורה לחברה שלו. אז הם גם מגייסים את הקהילה וההורים של התלמידים על מנת גם לפתור בעיות שהן מקשורות למשפחות. לפי כך, השותפות עם ההורים מלכתחילה מאז קליטת התלמיד לבית הספר היא מאוד חשובה, וזה עניין מרכזי. אבל חלק מהמנהלים דווקא הדגישו שחוסר השותפות היא גורם באמת מעכב את העשייה החינוכית, וזה גם נמצא. לא קל להתמודד עם הורים, מנהל דלת. המעורבות שלהם מעטה מאוד. להורים יש גם צד אפל שהוא מעכב. אין סמכות הורית. תלמידים בנתק מוחלט עם ההורים. אני רוצה את עזרתם של ההורים ושל הוועד בתכנון, להקים סדנאות לתלמידים, מפגשים, לעשות פרויקטים לבית הספר. הורים לא משתתפים אפילו בהרצאות בבית הספר, שאני דווקא יוזם לטובת התלמידים, הם לא שותפים אמיתיים. זה לא רק לגייס את הקהילה, אלא להיות חלק מהקהילה למען התלמידים. וגם חלק מהמנהלים שדווקא התייחסו יותר לעניין של הקהילה, שאנשים מרכזיים גם מהקהילה מעורבים בחיי בית הספר, וגם הם תורמים להשתלבותו של התלמיד. כמו למשל אנשי דת, אנשי אקדמיה, סיפורי חיים של אנשים, כל מי שיכול לקדם שילובם של תלמידים, ושיתרום להם להתנהג כאזרחים טובים. למשל, אחד מהמנהלים אמר, אנשים שאחראים על הגינון בעירייה היו פעם כאן בבית הספר. אוקיי, גם שבלט בשיחות עם המנהלים הוא גישור בין שתי החברות. בין שתי החברות, החברה הערבית וגם החברה היהודית. קודם כל, הם הדגישו יותר את העניין של הקניית ערכים של חיים משותפים וקבלת האחר. פעולויות משותפות בין בתי ספר משתי החברות, הכוונה לבתי ספר בחברה הערבית וגם לבתי ספר מהחברה היהודית. וגם הדגישו את העניין לגשר בין שתי החברות, גם לבקר במוסדות המדינה, שיהיו חשופים לצד האחר, לחברה האחרת, אם זה באוניברסיטאות, מכוני מחקר, השתתפות בתחרויות. והם עושים את זה, זאת אומרת, הילדים שלהם, התלמידים שלהם, נחשפים לאוניברסיטאות, מכוני מחקר והשתתפות בתחרויות. אבל בכל עניין של כל המפגשים בעניין בין שתי החברות, דווקא הם התייחסו לכך שכל הפרויקטים של הדו-קיום הם לא כל כך מתקדמים. אז אני מצטטת מנהל סמך. תוכניות הדו-קיום גוססות.
היה לנו פרויקט עם בית ספר בי, אבל לצערי כשיש תקופה פוליטית קשה הכל מתקלקל. אנחנו עושים את שלנו, מכינים את הצוות ואת התלמידים. אך זה נשאר רק בגדר ביקורים ואוכל ופרויקטים משותפים שיש בהם תוצאה. וכאן בלת העניין שעד כמה מנהלי בתי ספר חשוב להם את העניין של הגישור בין שתי החברות, או במיוחד שיהיה להם בבית הספר יותר פרויקטים משותפים בין בתי הספר מהחברה היהודית עם החברה הערבית. אבל הם גם הדגישו שהם עושים את שלהם, והם מוכנים לקדם את העניין הזה בבתי ספר שלהם. אנחנו מלמדים על קבלת האחר בבית הספר ולא על שנאת האחר. זה עוד בעניין של הקניית ערכים, של חיים משותפים וקבלת האחר. בלט גם עוד עניין של אתגרים וקשיים בתפקיד מנהלי בתי ספר כשהם מכינים את התלמידים שלהם להשתלבות בחברה. קודם כל היו כל מיני אתגרים שמקורם בתרבות. ומנהלים אמרו שבגלל שחברה הערבית היא חברה מסורתית, אז הם מנסים תמיד לאזן בין ערכים מסורתיים של החברה לבין המודרניות והסביבה המשתנה. מנהל בית, למרות שאני מנהל בכפר שרובו מסורתי, יש תוכנית של חינוך מיני בבית הספר. אני חייב לעשות את האיזון הזה על מנת לשמור על התלמידים ויוכלו להתקדם בצורה בריאה. איזון ברמת תלמיד בין מותר ואסור. יש אתגרים גם, הם הדגישו יותר את האתגרים בעניין, זאת אומרת, הכל סביב שלובו של התלמיד והשתלבותו בחברה, אבל הם גם הדגישו שיש גם אתגרים וקשיים שמקורם גם ברשויות המקומיות והעירייה, כי במיוחד בעניין הכספים והזרמת תקציבים לבתי ספר, ועד כמה יש את כל עד כמה הרשות גם תומכת בבית הספר מבחינת בניית חדרים, בניית חדרי ספורט או מגרשים לכדור רגל. זאת אומרת, לכל העניין שבית הספר צריך אותו על מנת לקדם את התלמידים. למשל, נלחמים עם העירייה על השעות. ולא רק את זה, אין אצלנו בבית הספר חדר ספורט או מגרש כדור רגל. אני לא יכולה לתת את המינימום של לתלמידים, זו בעיה של הזרמת תקציבים מצד הרשות המקומית. יש עוד אתגרים שמקורם בחוסר משאבים של משרד החינוך, חוסר משאבים. אין שוויון בהזדמנויות ובמשאבים כמו התלמיד היהודי. יש חוסר משאבים. המנהל הערבי נאלץ לעבוד יותר מדי על מנת להשקיע בתלמיד הערבי. זאת אומרת, המנהל הערבי נאלץ להגיש לכל עוד קוראים על מנת לקדם תוכניות בבית ספרו. שבמקום אחר, כמו אצל היהודים, מקבלים אותן בלי כל תרחה. זאת אומרת, אנחנו עדיין כאן המורכבות שמתמודד איתה מנהל בית הספר בגלל חוסר המשאבים. וזה גם בלט בעניין האתגרים והקשיים בכל הנושא של שילוב והשתלבות של התלמיד בחברה. אוקיי. יש עוד אתגרים שמקורם בסגרגציה והפרדה. כמובן חוסר ואי היכרות לתלמיד, למשל במקום מסוים, הם תלמידים במקומות אחרים בגלל הסגרגציה. למשל תלמיד בדרום פחות מכיר את התלמידים שהם בצפון, וגם בלט כאן את העניין שהסגרגציה גם בגלל שיש, אין הרבה מקומות או ארגונים שהתלמידים יתנדבו בהם, ואם יש זה מחוץ לכפר או העיר, ואז זה מעכב. זאת אומרת, לפעמים תלמידים רוצים לתרום, להתנדב במקומות בחברה הערבית, אבל בגלל שיש גם סגרגציה בין המקומות, אז זה גם מעכב את ההתנדבות של התלמידים, כי אין הרבה ארגונים שיכולים להתנדב אליהם בתוך הכפר עצמו. אוקיי, ואתגרים שמקורם במצב הכלכלי של ההורים, מצב כלכלי של ההורים מאלץ תלמידים לעבוד ולנשור מבית הספר. וזה גם קשור למורכבויות שמתמודד איתם, או מתמודדת איתם מנהלת בית הספר, שמקורם במצב הכלכלי. אוקיי, אז אני אסכם אסכם את הנושא לגבי הפרקטיקות של מנהלי בתי ספר בעניין שילוב והשתלבות של התלמידים והמוביליות החברתית בחברה בכלל.
אוקיי, תפקיד מנהלי בתי ספר כולל השפעה ושינוי. מנהלי בתי ספר צריכים לאזן בין סגרגציה לבין אינטגרציה של התלמידים שלהם. הם אמורים לחשוף את תלמידיהם לחברה הישראלית ולטשטש את הגבול בין סגרגציה לאינטגרציה, וזה על ידי הכנתם להשכלה גבוהה או תעסוקה, לספק להם את הכלים, לספק להם את הערכים, את המיומנויות, ולקדם פעילויות שמגשרות בין שתי החברות ביחד. לפיכך, תפקיד מנהלי בתי ספר הוא תפקיד משלים לחברה. מנהלים גם אמורים לקדם למידת והישגי תלמידים, כמו שאמרתי, הקניית ערכים, מיומניות וכלים, חשיפה לשונה והאחר וקבלת השונות והמגוון בתוך החברה עצמה גם, וגם בחברה הכללית. על מנהלי בתי ספר גם להוביל את הצוות החינוכי, שהם נחשבים לבעלי עניין מרכזיים, ולגייס את בעלי העניין המרכזיים של בית הספר, שהם גם מהקהילה וההורים כמובן, במטרה להכין תלמידים להשתלבות, וזה על ידי גם חיזוק הזהות שלהם, על ידי מתן ידע חברתי, אקדמי ותרבותי, להעצים אותם ולספק להם פרקטיקות כדרך למוביליות בשתי החברות. לסיום אני אציג את ההמלצות של מחקר זה. אני גם, כמו שציינתי קודם, שזה מחקר ראשוני, חלק ממחקר רחב על מנהיגות למען החברה, מנהיגות למען החברה, בעיקר בחברה הערבית, שזה מחקר שהוא רק מתמקד בחברה הערבית. אוקיי, אז זה המלצות. אוקיי, המלצה הראשונה זה מנהיגות לצדק חברתי, לאמץ סגנון מנהיגות לצדק חברתי. מנהיגים צריכים לאפשר שוויון הזדמנויות בין תלמידים, לנצל את כל המשאבים למרות כל הקשיים לטובת תלמידיהם, לטפל בבעיות תלמידים, גם להתייחס לצרכים האינדיבידואליים של התלמידים, דרך גם בניית תוכניות בהתאם ולקדם אותם. לפיכך, כל העניין של שוויון הזדמנויות בין התלמידים זה מאוד מרכזי בעניין הנושא של שילוב והשתלבות. אוקיי, תפקידם של מנהלי בתי ספר הוא גם למען החברה בעניין של חיזוק הקשר בין בית הספר לבין הקהילה, ובמיוחד עם ההורים, ולקדם שותפות בין ההורים לבין בית הספר. וגם לקדם את השותפות בין הקהילה עם בית הספר כעניין מרכזי. ברמת המדיניות, ברמת משרד החינוך, צריך להשקיע ביותר תוכניות של חשיפה של לתלמידים בני החברה הערבית, למוסדות המדינה, וגם לקדם תוכניות או פעליות, היכרות או פעליות בין שתי החברות, הכוונה לבין בתי ספר מחברה הערבית לחברה היהודית. קידום תוכניות לימוד מותאמות לחברה, העונות על צרכי החברה הערבית, לקדם את זה, לקדם תוכניות, וגם שיהיו חלק מלמידת התלמידים. כל העניין של השיתוף בין העירייה, בין המועצות המקומיות ובית הספר, זה גם עניין מאוד מרכזי. מועצות, עיריות, כל אנשי החינוך בעירייה, במועצות המקומיות, הם צריכים להיות גם חלק מבית הספר. הם גם נחשבים לבעלי עניין, כאילו, בעלי עניין מרכזיים, הם צריכים גם לדאוג לבתי הספר ולקדם את החינוך ביחד עם בית הספר. ולסיום, גם בלט את כל העניין של מנהלי בתי ספר, הם צריכים להסתכל על כל המערכת הבית ספרית תוך כדי פיתוח חשיבה מערכתית. וההמלצה הזו הינה ברמת מנהלי בתי ספר. זאת אומרת, מערכת הבית ספר היא עובדת כולה ביחד. והם צריכים להסתכל על המערכת כשלם מעבר לחלקיו. מנהלי בתי ספר צריכים להבין איך מתנהלים כל החלקים והאינטראקציה בין החלקים בתוך בית הספר ובמערכת בית הספרית, על מנת לקדם את התלמידים שלהם, לקדם את בית הספר,
להעלות את ההישגים שלהם, לקדם תלמידים שהם אזרחים טובים, וגם לקדם את המוביליות החברתית וההשתלבות והשילוב של התלמידים בחברה, ולהכין אותם לחברה הערבית ולחברה הישראלית לאחר מכן, אחרי תיכון או תוך כדי. אז תודה רבה. תודה רבה.